פרק י"א. ויעל נחש העמוני, וייחן על יבש גלעד, ויאמרו כל אנשי יבש אל נחש, קרות לנו ורית ונעבדקה. ויאמר עליהם נחש העמוני, בזאת אכרות לכם, בנקור לכם כל עין ימין, ושמתי החרפה על כל ישראל. ויאמרו אליו זקני יבש, הרף לנו שבעת ימים, ונשלחה מלאכים בכל גבול ישראל, ואם אין מושיע אותנו, ויצאנו אליך. ויבואו המלאכים גבעת שאול, וידברו הדברים באוזני העם, ויישאו כל העם את קולם, ויבכו. והנה שאול בא אחרי הבקר מן השדה, ויאמר שאול, מה לעם כי יבכו? ויספרו לו את דברי אנשי יבש. ותצלח רוח אלוהים על שאול כשומעו את הדברים האלה, וייחר אפו מאוד. ויקח צמד בקר, וינתחהו, וישלח בכל גבול ישראל ביד המלאכים לאמור, אשר איננו יוצא אחרי שאול ואחר שמואל, כה יעשה לבקרו, ויפול פחד אדוני על העם, ויצאו כאיש אחד. ויפקדם בבזק, ויהיו בני ישראל 300,000, ואיש יהודה 30,000. ויאמרו למלאכים הבאים, כה תאמרון לאיש יבש גלעד, מחר תהיה לכם תשועה כחום השמש. ויבואו המלאכים ויגידו לאנשי יבש וישמחו. ויאמרו אנשי יבש, מחר נצא עליכם ועשיתם לנו ככל הטוב בעיניכם. ויהי ממוחרת, וישם שאול את העם 3 ראשים, ויבואו בתוך המחנה באשמורת הבוקר, ויכו את עמון עד חום היום, ויהי הנשארים ויפוצו, ולא נשארו בם שיניים יחד. ויאמר העם אל שמואל, מי האומר שאול ימלוך עלינו? תנו האנשים ונמיתם. ויאמר שאול, לא יומת איש ביום הזה, כי היום עשה אדוני תשועה בישראל. ויאמר שמואל אל העם, לכו ונלכה הגלגל, ונחדש שם המלוכה. וילכו כל העם הגלגל, וימליכו שם את שאול לפני אדוני בגלגל, ויזבחו שם זבחים שלמים לפני אדוני, וישמח שם שאול וכל אנשי ישראל עד מאוד.